אתמול הייתי במשחק כדורעף של הבן שלי, וככה ישבתי ממש קרוב למגרש ושמעתי משהו שזעזע אותי. אחד הילדים, כשהקבוצה של הבן שלי, הוא משחק ביחד עם הבן שלי, הקבוצה הייתה 24-22, מי שלא מכיר כדורעף, ב-25 נגמר המשחק. אחד הילדים אמר, זהו, אנחנו הולכים להפסיד, או משהו כמו, הפסדנו את המשחק הזה, שהתוצאה הייתה 24-22 לרעתם, מה שנקרא. הקבוצה השנייה הייתה עם 24, הם היו עם 22. הוא אמר, זהו, אנחנו הולכים להפסיד, כשלמעשה המשחק עוד לא נגמר, הם היו באמצע. מה זה באמצע? הם יכלו להמשיך, וסך הכל הפרש של עוד כמה, מה שנקרא, מכות מנצחות, והם בעצמם יכולים להוביל, וראינו לא מעט משחקים בכל תחום של טניס, כדורגל, כדורסל, שאפילו שהקבוצה השנייה הובילה, וזה נקודה אחת לפני הסיום, עדיין אפשר לנצח. עכשיו, הגרוע מכל זה, לא רק שהוא אמר את זה לעצמו ובלב, הוא אמר את זה לשני שחקנים לידו. מה שקורה באותו רגע, הוא החליט כבר שהוא לא הולך לנצח, והוא הוריד את המורל של שאר החברים. אני רואה את זה גם בעסקים, אני רואה אנשים שאומרים, אין, החודש הולך להיגמר על הפנים, ואתה ב-20 לחודש, יש לך עוד 10 ימים לחודש, וראיתי שיקומים שנעשו בין לילה. חברים, גישה זה דבר חשוב מאוד. אם רוצים לנצח, צריך לאמץ את זה מגיל קטן. ואם אני הייתי המאמן, הייתי עושה להם שיעור רק על הדבר הזה. לגבי המאמן, היה עוד משהו, אבל זה נשתף אתכם בטיפ הבא. ביי בינתיים.